the number and of their forces is bigger than ours, but still I hope and that we can make it, but much depends, very much depends, upon where the battle is. Well, what are going to be the next steps? Who's going to telephone who in order to secure a long-term solution for the Middle East problem? I think that we can wait for a call. I don't see anything wrong with the present situation. I don't know why should we approach anyone about anything. As far as I'm concerned, we are just happy as it is now. And if the others are happy, so that's it. But the others aren't going to be happy, really, are they? Let them ring us up. משום מה, ההנהגה החדשה במצרים עוד החליט לחדש את המלחמה, אני על כל פנים לא הייתי רוצה להיות בצד השני של התעלה. בכל אופן, לא הייתי רוצה להיות שם בלי צהל. תודה רבה. איפה אני הייתי צריך? להמליץ בפני הממשלה, לבחור בין לקבל את התכתיב המצרי, המדיני, לנציגה, או לקבל פתיחת אש מצרית, הייתי מציע, קבל את האש הזאת. המלחמה הזאת קשה, התנגשויות חריפות ומרירות, שריון ואוויר. מלחמה כבדת ימים, כבדת דמים. במלחמת ששת הימים נמסרו ההודעות למשפחות לאחר המלחמה. בתום המלחמה, ויכולנו אז גם להתייחד עם הנעדרים. עכשיו אנחנו בעיצומה של המלחמה, ואיננו יכולים, איננו יכולים, לתת את הביטוי הציבורי עכשיו לאבל הכבד על החללים. אנחנו צריכים עכשיו להמשיך וללחום בחירוף נפש, בגבורה ובאמונה, כעם שיודע שנלחם על חייו, ואנחנו נלחמים על חיינו.